תודה שחזרתם אליי, אני בינתיים זרקתי על עצמי משהו. הקונדיטוריה נהייתה בצבעי דיסקו, אדום, רצפת שחמט, יש פה בלגן, והבלגן העיקרי זה ההוגיות שאנחנו הולכים להכין. אני מתחילה מלהכין את הקרם לקרמוגית, שזה בעצם ממרח שוקולד, טעים טעים, שאני ממלאת בשקית זילוף. מאוד נוח לי להשתמש באגרטל, אתם זוכרים? הכי הכי קל, מלבישה את זה על האגרטל ושופכת. בחורף שקר, או אם אתם שומרים את זה במקרר והקרם קצת מתקשה, הממרח שלנו, אז לשים אותו ככה כמו שהוא, בקערה עם מים רותחים, או לחמם טיפ-טיפה במיקרוגל. שימו לב שאתם מורידים את כל האתרת זהב שיש על המכסה, ואפשר להמשיך. מספריים. לא שמתי פיית זילוף, אני לא צריכה כאן פיית זילוף, כי הזילוף הוא לא לצורה מדויקת, אני רק עושה שלוליות קטנות שיקפאו לי של קרם שוקולד אגוזים. תבנית. נייר אפייה. ופשוט כדי שיהיה לי קל לשלוף החוצה את כדורי השוקולד הקפואים, אני גוזרת שפיץ בשקית ומזלפת כדורונים שהם יהיו בעצם המילוי של העוגיה. אחרי שהם יקפאו, הם הופכים ממש למטבעות שוקולד. הם צריכים להיות במקפיא בערך שעה, אני יכולה להמשיך לזלף ולזלף, אבל נחשו מה? יש לי כבר חמודים שמחכים במקפיא, אבל אני לא מוציאה אותם. זה ייכנס פנימה. נעבור להכנת הבצק. מיקסר, וב גיטרה. חמאה רכה. סוכר. תמצית וניל בשביל הריח. שלוק. מספיק. ואני נותנת למיקסר להפוך את החמאה והסוכר לקרם. שלחו אלינו את הסודות המתוקים שלכם, ואולי תזכו בפרס מתנת תרסיס שמן טעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. אני מוסיפה פנימה ביצה. קצת מנקה את פנות הקערה, לעזור להכל להתערבב טוב טוב, ומפעילה שוב, עכשיו הקרם יהיה כבר יותר תפוח. רואים? זה נראה כמו קרם. קמח, אבקת סודה לשתייה ומלח, ויש לנו בצק. שתי כוסות קמח בסך הכל. אני מודדת ישר מהשקית, אבל מעדיפה תמיד לנפות את הקמח. כוס אחת, כוס שנייה. עוד טיפונת, ואנחנו שם. מלח, הכל הכל הכל, סודה לשתייה, המלח פה חשוב, אל תוותרו עליו, שהעוגיה לא תהיה מתוקה יותר מדי, עם המילוי, עם הבצק, הוא מוסיף כזה טעם קצת יותר מעניין. קמח, אתם מוכנים לזה? כפתור, ו... עשיתי מסאז' למיקסר תוך כדי. עיבוד קטן, קצר, עד, רק... עד שנוצר לי בצק, ואפשר להתחיל למלא אותו. זהו, הבצק שלי מוכן. להוציא הכל טוב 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 מבב הגיטרה.
מה שנשאר פה שווה עוד עוגיה בערך, אני לא מבטרת. כל הבצק עובר למשטח העבודה. אני מעדיפה לרפד את המשטח בנייר אפייה. ועוד אחד לתבנית. שימו לב שעוד לא הוצאתי מהפריזר את כדורי הממרח שלי. הכל בסדר, הכל בשליטה. ברגע האחרון. אחרת, אתם תסבלו אחרי 3-4-5 עוגיות, יתחילו להיות לכם למרח שלוליות של ממרח בתבנית. הופה! אפשר לתת לבצק איחוד קטן בידיים, לא ללוש אותו בשום אופן. כמה שתלושו אותו, ככה העוגיה תצא קשה ולא... היא כזאת מין קריספית בשוליים וקצת רכב במרכז והסיסית. כל כך טעים. עכשיו אני רוצה לראות שתי טכניקות. אחת, זה לעשות כדור טיפה יותר גדול אפילו, אחד, וממנו עוגיה. טכניקה שנייה, לעשות שני כדורים קטנים, שגם יהפכו לעוגיה. זה הזמן לכדורי הממרח. שני כדורים קטנים, כל אחד אני מועכת לפיטה, בלי רחמים. מוציאה מטבע, מניחה באמצע, סנדוויץ' ולכדרר. אני מקדישה את הטכניקה הזאת למיכל, חברה טובה שלי שהסתבכה עם העוגיות האלה. אבל מיכל היא, הנה בשבילך עוד טכניקה, כדור גדול. למעוך. לשים באמצע מטבע שוקולד, לסגור. קצת לגלגל. מתחילים להתרכך לך מטבעות השוקולד, להחזיר לפריזר, לחכות 5 דקות ולעבוד איתם קפואים. אחרת, באמת, את תקללי אותי ומגיע לי. את העוגיות האלה אוכלים או חמות, לא ישר מהתנור, אבל תנו להם ככה 5 דקות להתקרר, ואז אוכלים אותם. או אם עובר זמן, טובלים אותם בקפה, והקפה מחמם את הממרח, וזה תענוג למי שאוהב לטבול עוגיות. אם אתם לא בז'אנר של המטבילין, שימו אותה במיקרו, כל עוגיה איזה 10 שניות, עד שהממרח מתעייף, נהיה נוזלי וחמים, ואז העוגיות במיטבן.